המסע הגדול במדבר, אהיינה אני הנוסע השם, העובר בדרכי העפר. השיר על ארץ סיני, אבק המדבר מתערב בשערי, נדבק בבגדי ומזהיב את אורי, וליבי הולך אחר עיניי. אני גדלתי בארץ קטנה, על כן שירי מלא תדהמה. אני גדלתי בארץ קטנה, על כן שירי מלא תדהמה. כה אדירים המישורים שטופי השמש הקיצית, כאלה לא ראיתי מעודי. כה אדירים הם ההרים העשויים סלעי גרנית, כאלה לא ראיתי מעודי. השיר על ארץ סיני הוא שיר הפגישה עם אנשי המדבר, אהיינה שופר לאנשי המשמר, היושבים לאורכה של גבעת העפר. השיר על ארץ סיני, אבק המדבר מתערב בשערם, נדבק בבגדם ומזהיב את אורם, בידיהם פגיעות בכלי משכן. אני גדלתי בבית קטון, על כן שירי מלא תימהון. אני גדלתי בבית קטון, על כן שירי מלא תימהון. כה אדירים הביצורים בקצה הארץ החמה, כאלה לא ראיתי מעודי. המשכנות החפורים במעבה האדמה, כאלה לא ראיתי מעודי. אני בגרתי בארץ הזאת, העצב בשיר הלום המראות. אני בגרתי בארץ הזאת, העצב בשיר הלום המראות. כי מלחמתה כה ארוכה, כי מלחמתה כה ארוכה, ועל חרבה תחיה ועל חרבה. כי מלחמתה כה ארוכה, כי מלחמתה כה ארוכה, על כן השיר מהול גם בתוגה. כי מלחמתה כה ארוכה, כי מלחמתה שבליבי, באהבה ללא גבולות, בצדק אשר בקרבי ובתקוות הכי גדולות, ובמוסר שבנפשי הרם מכל העלילות. היום אני נשבע, גם אם ארוך מסע הפרך ואם רבים כושלים אחור, ביחד נמשיך ללכת בדרך אל האור.
ללכת בדרך אל האור. ובקומי ובלכתי קורא שלום במלחמה, מול השומעים זעקתי, מול כל המבקשים דמה. עם אלה ההולכים איתי בין אגרופי המשטמה, היום אני נשבע. גם אם ארוך מסע הפרק ואם רבים כושלים האור, ביחד נמשיך ללכת בדרך אל האור. גם אם ארוך מסע הפרק ואם רבים כושלים האור, ביחד נמשיך ללכת בדרך אל האור. ובחיי ובמותי בייסורי המלחמות והקברים באדמתי והזכרת הנשמות, ובני ביתך ובני ביתי בין רסיסי החלומות, היום אני נשבע. גם אם ארוך מסע הפרק ואם רבים כושלים האור, ביחד נמשיך ללכת בדרך אל האור. גם אם ארוך מסע הפרק ואם רבים כושלים האור, ביחד נמשיך ללכת בדרך אל האור. מזל טוב לך חנן, בהגיעך לגיל 60. גיל 60 יש בו דבר מיוחד, זה לא עוד עשור שנגמר בחיים, זה עשור מיוחד. זה כתוב בגמרא שחכמים שהגיעו לכזה גיל עשו מסיבה. מה הסיבה למסיבה? אדם שהגיע לגיל 60 יצא מחשש של כרת. לא מוכרח שמי שלפני כן נפטר או בהכרח נפטר בגלל הכרת, אבל כשמגיעים לכזה גיל יש עניין הלכתי לעשות סעודת הודיה, מסיבה, שיצא מכזה חשש. אז קודם כל מזל טוב כבר על כך. דבר נוסף בקשר לך חנן, אנחנו קוראים בתורה עכשיו את ספר בראשית, שרובו סיפורים על אבותינו, מצוות שבו מועטות מאוד. אחר כך מתחיל ספר שמות, הוא המשך לבראשית, כתוב ואלה שמות עם וו החיבור, וספר שמות רובו מצוות, ובעיקרם 10 הדיברות. השילוב האמיתי הוא שילוב של בראשית עם שמות, דרך ארץ עם תורה. ובכך חנן אני רואה את שני הדברים גם יחד, דרך ארץ, מידות טובות, בעיקר מידת הענווה. כדוגמה אני זוכר חופה אחת שערכתי, אתה היית עד, והייתי אמור לרשום מהו משלוח היד שלך, מה אתה עוסק. אז שאלתי אותך, מה לרשום? סמנכ"ל בוסמת, סמנכ"ל פלאס, איך שזה נקרא היום? אמרת לי לא, תרשום כלכלן, כאילו איזה מישהו פשוט. שלום, אנחנו בערי אילת, אין פה אף אחד. תראיתי, מה את מאחלת לסבא ליום הולדת? שיהיה שמח, מאושר והרבה בריאות. הרבה יותר קצר עכשיו, אתה איזה, מה אתה מאחל? שתתחתן בקרוב. בריאות ושמחה שלי תתחתן ושידע סוף סוף יום הולדת. אמא, מה את רוצה להגיד על הרי אילת? הנה אני מראה אותם. אני רוצה להגיד... יצאה עלייה יותר קשה. מה? כן, שהייתה עלייה קשה לקראת גיל ה-60. מצוין. נועה, אנחנו נדלג עלייך, היא נגמרת הבטריה. לא, אבא שלנו מוכיח בטיול הזה שהוא לא בן 60, הוא בן 30, הוא עולה עליות, הוא מטפס על הרים וקניונים ומעוקים ומצוקים. כל הכבוד. אבא, רגע, אבא מסכם. אבא, מה אתה מאחל לעצמך לגיל 70? קודם כל היה מרגש עד כדי דמעות.
יודע מה, רגע, אני אראה את העלייה הבאה. זאת העלייה שעלינו. שימו לבד למעלה, תראה את השפיץ. מהשפיץ הרחוק עד לכאן. אבא. זהו, פעם הבאה עד אז אנחנו נעשה את זה איתך ביחד. ואני מאחל לכולנו הרבה בריאות, עושר, אהבה, הצלחה וחתונה מהירה. גם להדס וגם לעירית. ולאבנר. ולאבנר כמובן. ממרום גיל ה-60, מה אתה מאחל לעצמך? וממרום העלייה. ממרום העלייה וממרום גיל 60. צריך לנצל את הזמן. הזמן עובר כהרף עין, ולא לבזבז אותו. ולחזור מהר לארץ. להתראות לכם שם, הישר מהרילת. רגע, כל הילדים להגיד שלום. ולשלוח נשיקה. חנן היקר, אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב, שיהיה בשעה טובה ומוצלחת. שמעתי שאתה מגיע לגיל 60, גיל נפלא. זה רק חצי הדרך, חצי מ-120. אז אני רק אגיד לך שאומרים על גיל 60, שזה הגיל שמשתחררים מכל הקטגוריות השליליות. ככה כתוב בחז"ל. והאות צדי מורכבת מנון ויוד. נון ויוד ביחד זה בגימטריה 60. אז אני רוצה לאחל לך שבעזרת השם עד 120 אתה ורעייתך שתרבו הרבה נחת מכל יוצא חלציכם, ושתמשיכו בעזרת השם להיות דבוקים לכל דבר שבקדושה, ומתוך כך תזכו לשפע, ברכה והצלחה כל ימי חייכם. דרך ארוכה היא ורבה, כולם עוברים בדרך הצופה, הולכים בדרך הצופה. רק סבא. אבל אני לבד צועד, הללו, הללויה, הללו. ושר אני שירי זמר נודד, הללו, הללויה, הללו. אלוהינו מלך העולם, אשר קישנו צלב ציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן עכשיו. בדרך אל האור. לה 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 לה. ביחד נמשיך ללכת בדרך